בשיעור שעבר, אז עסקנו בבעיה הבאה, עסקנו בעצם, עברנו לקורדינטות גליליות סוף כל סוף, אז יש לנו איזשהו תוף, תוף כזה, שהוא יכול לעלות ולרדת, לרטוט, הרדיוס של התוף זה בעצם A, אמרנו שתנאי השפה הוא שפסאי של רו שווה ל-A פסיק פאי פסיק T שווה ל-0, זה בעצם תנאי השפה. בתנאי ההתחלה אמרנו שפסאי של רו פסיק פאי פסיק T שווה ל-0, שווה לאיזשהו F של רו ופאי, ופסאי דוט של רו ופאי ו-T שווה ל-0, אמרתי לשם פשטות בואו נעשה את זה 0. אז זאת בעיית גלים כמובן, אז המשוואה הרלוונטית היא C בריבוע לפלסיאן של פסאי שווה ל-DTT פסאי, אז זו המשוואה שאנחנו רוצים לפתור, ופתרנו בהפרדת משתנים, נכון, T של T, R של רו, ופאי גדולה של פאי קטנה, אמרנו ש-T של T יהיה איזשהו A קוסינוס אומגה T, ועוד B סינוס אומגה T, אומגה זה איזשהו קבוע הפרדה, פאי גדולה של פאי קטנה זה E בחזקת I, M, פאי, ו-M שייך לשלמים, ואז נשארנו בעצם עם R של רו, ופה יש מישהו שיש לו השגות לגבי המעבר שעשינו, אז אני אשחזר בדיוק מה שכתבנו, כתבנו שרו כפול R תגיים, ועוד רו, R tag ועוד אומגה בריבוע חלקי C בריבוע רו בריבוע מינוס M בריבוע, כל זה כפול R שווה ל-0, ואז אני טענתי שאנחנו יכולים לעשות החלפת משתנה שבעצם X מוגדר להיות רו כפול אומגה בריבוע, סליחה, כפול אומגה חלקי C, אוקיי? שזה בעצם כמו לכתוב רו כפול K, K זה כמו מספר הגל, ואז במקרה כזה הטענה שלי הייתה שאנחנו מקבלים במשוואה הבאה X R תגיים ועוד X R תג ועוד X בריבוע מינוס M בריבוע R שווה ל-X, ואתה אני מבין שיש לך השגה על המעבר מפה לפה. זה כל שמה זה היה רו בריבוע, מה תגיים? מה? אה, זה רו בריבוע, כן. וגם ל-X שם למטה בריבוע. זה X בריבוע, נכון. בעצם במעבר הזה שאלה, הגדרת את X שווה ל-K כפול רו. כן. אז איך עברת מרו בריבוע כפול R תגיים ל-X בריבוע כפול R תגיים? אני אשאל אותך. איך עושים החלפת קורדינטות כזאת? נכון, יש לי... רו בריבוע כפול D בריבוע לדירו בריבוע כפול R. אז הדבר הזה זה כמו לכתוב, אז רו נכון שווה ל-X חלקי K, נכון? אז אני מקבל פה בעצם X חלקי K בריבוע ועוד D ל-D X חלקי K. למה ועוד? מה? למה ועוד? לא ועוד, כפול. זה בגלל שאני מאוד מבולבל היום. כפול R, אוקיי? ואז ה-K פה וה-K פה מצטמצמים. זה שווה ל-X בריבוע, D בריבוע ל-DX בריבוע של R. וזו תכונה דווקא יפה של, תשימו לב, שיש פה כפולה. הדרך המהירה לראות את זה, זה יחידות. היחידה של נגזרת היא 1 חלקי מרחק, והיחידה של מרחק היא מרחק. אז אם יש לי מרחק בריבוע כפול נגזרת כפולה,
אז האובייקט הזה הוא חסר יחידות. ולכן אם אני אכפול בקבוע, זה ייעלם לי. אותו דבר קורה פה. רק פה יש, יש בעצם, אבל גם האובייקט הזה הוא בעצם, כאילו, K יש לו יחידות של 1 חלקי מרחק, רו יש לו יחידות של מרחק, ולכן אם אני עובר למשתנה חסר ממדים, הוא הדבר היחיד שיכול להופיע. איך אני אמין שזה גזירה? איך הייתם יודעים? מה זאת אומרת? כי זה נראה כמו לגזור לפי X חלקי. זה בדיוק מה שזה. כי לגזור לפי X חלקי. נכון. כי K במקרה הזה הוא קבוע. זה, מה שעשיתי פה זה בסך הכל החלפת משתנים. מה שלימדו אותך זה להגיד D ל-D רו, נכון? זה כמו DX ל-D רו, D ל-DX. מה זה DX ל-D רו? זה K. נכון, זה K, D ל-DX. זה בדיוק אותה מסקנה מפה, כי זה 1 חלקי, 1 חלקי K. Okay, זה פשוט דרך יותר מהירה לעשות את זה, אני פשוט מציב את זה בתור המשתנה שלי, אבל אני באמת גוזר לפי X, לא לפי X חלקי K. Okay? Okay. אז זה בעצם, אז זאת הייתה משוואת, זו נקראת משוואת בסל, זאת נקראת משוואת בסל, והיא חשובה, משוואת בסל. אוקיי, ועכשיו אמרנו שנפתור, אוקיי, אז קודם כל כאן אני אמרתי משהו שגוי, כן? יש לי טעות, אבל זה לא מה שאתה אמרת, יש לי טעות אחרת, שבשיעור, מה? הגזירה, טענו שכן, לגזור לפי רו, לגזור לפי איקס זה שתי מטר. לא, זה כיתוב, זה כיתוב רשלני, שבו אני פשוט, אני מבין שכאן התגיים מתייחסות לנגזרת לפי רו, וכאן הן מתייחסות לנגזרת לפי איקס, כמובן, כן. זה פשוט דרך שלי לקצר כתיב. אבל אתה צודק, הכוונה היא כמובן שפה מופיע d בריבוע r ל-d רו בריבוע, dr ל-d רו, ופה מופיע d בריבוע r ל-dx בריבוע, dr ל-dx. וכמובן. אוקיי? אבל מה שכן שגיתי, זה ששיעור שעבר אמרתי לכם אז כמובן לפונקציית בסל, יש נקודה סינגולרית רגילה ב-x שווה ל-0, והרעיון הוא כזה שאם אני כותב משוואה דיפרנציאלית yn של x ועוד pn פחות 1 של x, yn פחות 1 של x ועוד תתתתתה p0 של x, y של x שווה ל-0, אז אנחנו אומרים שאם כל הפולינומים האלה, או אם כל הפונקציות האלה הן בעצם אנליטיות בנקודה, כלומר אפשר לכתוב אותם כתור חזקות, לפתח אותם כתור חזקות, כתור טיילור, אז המשוואה הזאת היא משוואה ללא סינגולרית, משוואה אורדינרית, כן? רגילה. אם יש כאן התבדרות, אבל ניתן לסלק את ההתבדרות באופן הבא. כלומר, אם pj של x, נכון? וj שווה ל-0, 1, 2, עד ל-n מינוס 1, אז אם pj של x הוא סינגולרי, כלומר יש לו התבדרות, אבל x ב-j, pj, הוא אנליטי, כן? ככה סילקתי את ההתבדרות, אז הנקודת התבדרות נקראת התבדרות רגילה, ואפשר לפתור את זה עם טורפרוביניוס. ומה שאמרתי לכם שהיה לא נכון בשיעור שעבר, זה שמי שאחראי לבעיה הזאת זה האיבר הזה פה, M בריבוע. הוא כן אחראי לזה, כי אתם יכולים לשים לב שבמקרה שלנו,
החזקה היא בעצם לא, מה עשיתי פה? זה לא נכון, זה לא x ב-j, זה x כן, זה x בחזקת n מינוס 1 לא, זה x בחזקת n מינוס j כנראה, נכון? כי אם אני לוקח את j ל-0 כן, אוקיי, אז אם, אוקיי, אז זה התנאי, אם הדבר הזה, בעצם מה שקורה זה שככל שהסדר של הנגזרת גבוה יותר, מותר לי לכפול כביכול בחזקה נמוכה יותר. אז במקרה שלנו סדר של הנגזרת הוא 2, ולכן פי 0 לדוגמה, אם יש לו התבדרות שהיא חזקה מ-1 חלקי x בריבוע, תהיה לי סינגולריות שהיא לא רגילה. פה האיבר הזה m בריבוע, יש לו התבדרות שהולכת כמו 1 חלקי x בריבוע, ולכן הוא באמת תורם לסינגולריות. אבל מה ששכחתי לציין זה שגם האיבר הזה תורם לסינגולריות, משום שאם אני מחלק ב-x בריבוע את כל המשוואה, אז פה יש לי 1 חלקי x, וזה נגזרת באמת שבה j שווה ל-1, ואז x ב-1, אז גם שם זה תורם לסינגולריות הרגילה. אז זה סתם רציתי לתקן, זה לא רק האיבר שהוא מינוס m בריבוע, זה גם האיבר הזה. אבל כך או אחרת, הסינגולריות פה באפס היא רגילה, ולכן אנחנו יכולים להשתמש בטוף או מיניוס, וזה מה שהשתמשנו בשיעור שעבר, כתבנו ש-R של X שווה בעצם לסכום על N שווה לאפס עד לאין סוף, AN, X בחזקת N ועוד אלפא, אוקיי? ועכשיו אנחנו יכולים להציב את זה במשוואה הדיפרנציאלית, ובעצם למצוא את R של X. אז שאלות עד פה? לגבי מה שעשינו בשיעור שעבר? אוקיי, אז אני מציב את זה, אז תראו, אז יש לי, אז בואו נכתוב, אז יש לי r, סליחה, יש לי x בריבוע r של x, זה נותן לי בעצם, נכון, סכום על n שווה ל-0 עד לאין סוף, n ועוד alpha, n ועוד alpha מינוס 1, כפול AN, X בחזקת N ועוד אלפא, X, R ב-X שווה לסכום על N שווה ל-0 עד לאין סוף, N ועוד אלפא, AN, X בחזקת N ועוד אלפא, ואז שני האיברים הנותרים זה בעצם האיברים הללו, יש לי פה X בריבוע, ומינוס m בריבוע. אז אני יכול לכתוב באופן כללי שממשוואת בסל אני מקבל בעצם, אז קודם כל כשאני מוסיף, שימו לב שכשאני מוסיף את זה לזה, אז המינוס 1 הזה מצטמצם, ואני מקבל את המשוואה הבאה, אני מקבל סכום על n שווה ל-0 עד לאין סוף, אז אני פותח סוגריים, אני כותב פה n ועוד אלפא בריבוע מינוס m בריבוע, וככה כל זה כופל את x בחזקת n ועוד אלפא, ועוד אומרת כפול a m בריבוע, רגע שנייה, כפול מה? a m a m a m a m לא, רגע, שנייה עם ה-AN'ים, אני רק רוצה זה, אוקיי, ואז יש לי פלוס X בחזקת N ועוד אלפא ועוד 2, ואז אני סוגר סוגריים ויש לי AN. כן, נכון, סליחה, פה הכוונה לתגיים ופה תג. סליחה. מה? זה נגזרות. זאת נגזרת שנייה, זאת נגזרת ראשונה. סליחה, אוקיי? לא, אני פשוט רוצה להרכיב, אני רוצה לקחת איבר איבר פה, את האיבר הזה, את האיבר הזה, אני מוסיף אותם אחד לשני, ואז המינוס אחד הזה מצטמצם, ואז יש לי את שני האיברים האלה, שנותנים לי אחד, נותן לי את המינוס m בריבוע, וזה x בריבוע מזיז את החזקה בשתיים קדימה.
אוקיי? אז עכשיו אני בעצם, בכל זה, יש לזה משוואה דיפרנציאלית הומוגנית, זה שווה ל-0. איך אמרת מהשורה הזאתי לזאתי? גזרתי את זה פעמיים וכפלתי את זה ב-x לריבוע. האם לא אמור להמשיך להתחיל מ-0? קודם כל כן, אני מזכיר לך שזה באופן כללי יכול להיות שלא, אבל כל עוד אלפא הוא, זה הרי טור פורבינימוס. קודם כל זה בכלל לא בעיה, בואי נתחיל מטור חזקות. נגיד שיש לי טור חזקות, n שווה ל-0 עד לאינסוף, anx ב-m. ואני גוזר את זה פעם אחת, אני עושה d ל-dx, נכון? אז הדבר הזה הופך להיות סכום על n שווה ל-0. n, a, n, x בחזקת n, ואז יבוא מישהו כמוך ויגיד, רגע, אבל גזרת, הורדת את הראשון, אתה צריך להתחיל את התור ב-1. בסדר, אני יכול לכתוב את זה בצורה רשלנית, כי n מאפס את זה, אז המתמטיקה שומרת על עצמה במקרה הזה. אבל בספציפית במקרה הזה, אני עוד לא אמרתי לך מה זה אלפא, זה טור פורבינימוס, זה יכול להיות גם חזקה לא שלמה, ואז בכלל שום דבר לא מתאפס. אוקיי. זאת? אוקיי, אז מה שעשיתי, אז שוב פעם, שני האיברים האלה, זה שני האיברים האלה, אוקיי? אז כשאני מוסיף אותם אחד לשני, כל המשמעות זה שזה מבטל את המינוס אחד הזה, אני נשאר רק עם n ועוד אלפא בריבוע, נכון? אוקיי? אז זה n ועוד אלפא בריבוע, כפול x בחזקת n ועוד אלפא, כפול an. עכשיו שני האיברים הנותרים, זה כפול זה כפול זה, וזה כפול זה, זה בדיוק האיברים האלה. אוקיי? המינוס n בריבוע זה זה. Okay, כפול זה, כפול זה, זה בדיוק נותן את R, כפול מינוס M בריבוע, נכון? וזה פשוט מוזז ב-2, אז זה כמו לכפול את R ב-X בריבוע. אוקיי? Okay? עכשיו הדבר הזה שווה ל-0. אז אני יכול, עכשיו כמו בדרך כלל, כמו שעושים בדרך כלל, אני יכול להשוות חזקה חזקה. אז בואו נסתכל, בסדר, n שווה ל-0, שזה x באלפא. Hey, x באלפא, מה יש לי? אני מקבל בעצם אלפא בריבוע מינוס m בריבוע, נכון? כל זה מוכפל כפול a0 שווה ל-0. בסדר, n שווה ל-1, זה x בחזקת אלפא ועוד 1, אני מקבל אלפא ועוד 1 בריבוע מינוס m בריבוע, כל זה כפול a1 שווה ל-0, ובסדר n כללי, שזה x בחזקת אלפא ועוד n, אני מקבל, בעצם אני מקבל אלפא ועוד n בריבוע, מינוס m בריבוע, סגור סוגריים, an, ועוד an מינוס 2 שווה ל-0. אוקיי, עכשיו מה שאני עושה, אני בעצם פותר את המשוואה הראשונה. מהמשוואה הראשונה אני מגיע למסקנה שאלפא שווה לפלוס מינוס m, ומהמשוואה השנייה אני מגיע למסקנה שa1 שווה ל-0, נכון? כי אי אפשר לספק גם את המשוואה הזאת שתהיה שווה ל-0 וגם המשוואה הזאת תהיה ל-0 שווה ל-0, ולכן הפתרון היחיד שהוא עקבי עם שניהם זה ש-A1 שווה ל-0.
עכשיו אתם עלולים לשאול, האם אמורים להיות פה בעצם שני ענפים, יש את משוואה דיפרנציאלית מסדר שני, אז הדבר הטבעי להניח הוא שיש שני ענפים, ואני לא יודע כמה אתם התעמקתם בכל הדבר הזה שנקרא טורי פרוביניוס, אבל בטורי פרוביניוס אי אפשר שהאיבר מסדר 0 יתאפס, מה שבדרך כלל אמורים לקבל זה שהמשוואה הזאת נותנת שני שורשים, והם נותנים את שני הענפים, אבל במקרה הזה אנחנו בעצם, תכף אנחנו נראה, אז כביכול, כביכול נאיבית, מי שרגיל לעשות טורי פרוביניוס יגיד, או, הנה שני השורשים, זה פלוס ומינוס M, וזה ייתן לנו את, את שני הצירים, את, סליחה, את שני הענפים הבלתי תלויים, כמו קוסינוס וסינוס, או כמו פולינומי לג'נדר הזוגיים ופולינומי לג'נדר האי-זוגיים, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. כמו שראינו גם בפתרונות הקודמים. אוקיי? אבל אנחנו נראה שהאמת שזה לא נכון, זה יותר מורכב מזה. אבל זה סתם הערה לגבי טורי פרוביניוס. ועכשיו, בעצם, אז אני לא מאפס את A0, אני מאפס את A1, ואז אני מקבל יחס רקורסיה. ויחס הרקורסיה אומר לי ש-AN שווה למינוס AN מינוס 2, לחלק ל... אז בואו נחשב פה שנייה אחת מה זה אלפא, אז יש לי פה אלפא ועוד N בריבוע, מינוס M בריבוע, אבל עכשיו אלפא הוא M, נכון? הוא פלוס או מינוס M, אז אני מקבל בעצם, M בריבוע ו-M בריבוע מצטמצמים, אז אני מקבל N פלוס מינוס, אז אני מקבל פה N כפול N פלוס מינוס שני M. אז זה בעצם מה שמקבלים, ותרשו לי כרגע לבחור את הענף החיובי, אנחנו נטפל בענף השלילי אחר כך. בהנחה ש-M גדול מ-0. מה? למה האלפא מצטמצם? האלפא לא מצטמצם. אני מזכיר לך שמהמשוואה הראשונה מצאנו מה האלפא. האלפא הוא פלוס מינוס M, וכשאני מציב את זה פה, ה-M בריבוע וה-M בריבוע מצטמצמים. יש לך שאלה? כן. אתה יכול שעזרו מה עשית, אבל מה מפה לפה למטה? מפה לפה? כן, שצרת N0 ולא קרה לי X אבא מושתיים. לא, אני עכשיו משווה סדר סדר, נכון? זה כמו, אני אומר, זה, הדבר הזה זה כמו לכתוב איזשהו, טוב, עכשיו אתם כבר רואים שזה בעצם, זה ממש טור חזקות, כי M הוא שלם, נכון? אנחנו יודעים שמבחינה פיזיקלית M חייב להיות שלם, ומצאנו שבעצם החזקה האינטסנלית שלנו היא אינטג'ר, שזה באמת בעיה דרך אגב, זה בדיוק המצב הכי מעצבן, בסדר? אוקיי, אז זה כמו טור חזקות, וכמו שתמיד אמרנו לגבי טור חזקות, אנחנו יודעים שצריך להשוות סדר סדר של טור חזקות, נכון? אם אני לדוגמה מסתכל על זה כמו הפילוסופיה הזאת שמה שכתוב פה זה בעצם טור טיילור של אפס, של הפונקציה אפס, והטור טיילור של פונקציה אפס זה לא רק שכל הטור טיילור וביחד הסכום הוא אפס, אלא כל מקדם של כל אחד מהחזקות השונות הוא אפס בפני עצמו. וזה אומר שחזקה חזקה מתאפסת. מה שהסתכלתי פה זה על החזקה שהיא n שווה לאפס, שזה כמו x באלפא. וx באלפא, אתם רואים את זה פה, זה בעצם, זה לא תורם. x באלפא, כי הוא מתחיל, האיבר הכי קטן בטור הוא כבר מתחיל ב-2, אז הוא בכלל לא תורם, אז האיבר הזה אני לא מתייחס אליו, יש לי רק את האיברים האלה, כאן n שווה ל-0, זה 0, אז זה פשוט אלפא מינוס m בריבוע, זה מה שיש לי. מה עם ה-a מינוס 2? למה חיברנו אותו? זה? זה n כללי. כן, לא מפורבן למה? כי אם, בואי נניח לדוגמה שאני לוקח חזקה x בריבוע עכשיו, סליחה, לא x בריבוע, x בחזקת
2 ועוד אלפא. אז כאן זה, אני אקבל את התרומה מ-n שווה ל-2, נכון, 2 ועוד אלפא. פה אני אקבל את התרומה ב-n שווה ל-0. זה כמו להזיז אחורה, הוא פשוט להשוות איבר איבר. כן, תדמיינו שאני פותח את כל הטור הזה, ועכשיו יש לי המון המון חזקות. אבל החזקות מפה והחזקות מפה הם לא אותו דבר. אחד מהם מוזז ב-2. ואז אני מקבץ מחדש את החזקות שהם מסדר כזה. כמו שעשינו הזזה, זה בעצם אותו דבר. כן. כן, זה בדיוק מה שאמרתי, שאני לא יודע כמה אתם זוכרים או כמה למדתם בצורה מפורטת את העניין הזה של טור פרוביניוס. אבל הרעיון של טור פרוביניוס זה בעצם אומר שהוא מתחיל באיזושהי חזקה אינדסנלית אלפא. מה שאתה מציע זה בעצם חזקה אינדסנלית אחרת. אתה אומר בוא נאפס את האיבר אפס שלנו, בעצם נמציא חזקה אינדסנלית אחרת שהיא בעצם אלפא ועוד אחד. וזה סתירה, נכון? כי כל הרעי אלפא, לא אמרתי לך אפילו מהו אלפא. ולכן בטורי פרוביניוס תמיד, אתה לא יכול, זה לא כמו פולינומי לז'נדר, שבחרנו לאפס את החזקה, אתה יודע, את החזקות הזוגיות והאי-זוגיות. פה הטור חזקות של הטור פרוביניוס שלך חייב להתחיל בחזקה הנמוכה ביותר, אלפא. אוקיי? ומה שאתה מציע עכשיו זה משהו אחר. אוקיי? עוד שאלות? לא, לא, בחרתי את זה כרגע מנוחות, כי אני רוצה לפתור את זה עבור M גדול מ-0, ואחר כך אני אחסה את ה-M קטן מ-0 בקלות רבה. אוקיי? זה אינטג'ר, לא? הוא חייב להיות M גדול מ-0. לא, לא, זה לא מה שהתכוון, לא, צודק, סליחה, לא התכוונתי M גדול מ-0. התכוונתי אלפא גדול מ-0. יש לי הרגשה שהבאתי את הדפים הלא נכונים. הדפים שלי פה. פיו! חושב שאני צריך ללכת 50 מטר המשרד ו-50 מטר חברה. אוקיי. אז מה המשמעות של כל זה? המשמעות של זה היא, סליחה, צריך לכתוב ככה. זה עם n even, וזה עם n odd. אוקיי? זה בעצם המסקנה שלנו. זה טור חזקות שמדלג ב-2, ואז נהוג לבחור את A0 להיות אחד חלקי 2 בחזקת M גמא של 1 ועוד M, שזה בעצם שווה ל 1 חלקי 2 בחזקת M M עצרת. זה בעצם מה שזה אומר. ואז אם אנחנו כותבים עכשיו את האיברים של הטור, אנחנו מקבלים בעצם פונקציה שנקרא לה פונקציית בסל, שהמבנה שלה הוא נראה ככה: 1 חלקי m עצרת, x חלקי 2 בחזקת m, 1 מינוס 1 חלקי m ועוד 1, x חלקי 2 בריבוע, ועוד 1 חלקי m ועוד 1, m ועוד 2, 1 חלקי 2 עצרת, x חלקי 2 ברביעית, מינוס, אוקיי? אז אנחנו יכולים לראות כמה דברים בטור הזה. הדבר הראשון הוא שעל ידי העובדה שבחרנו את המקדם הזה M עצרת ואת ה-2 בחזקת M, אנחנו יכולים לקבץ את כל האיברים האלה ביחד להיות בעצם N ועוד M עצרת, תכף אנחנו נראה את זה, ו-N עצרת גם מופיע פה, אוקיי? חוץ מזה אתם יכולים לראות שיש החלפת סימן
כן, החלפת סימן נובעת מהמינוס הזה פה. שכל איבר, כל פעם שאנחנו קופצים איבר, יש החלפת סימן. כן. כאילו לקחתם, אחרי החיסון, שעשית n שווה 0 ו-n שווה 1. באותה מידה שהחלטת שאלפא בשנייה שווה ל-n בשנייה, אני יכול להחליט הפוך. ש-a 0 שווה ל-0, ואז אתה אחד n שווה 0, ואז... אתה רוצה לענות לה? היא כנראה גם לא הקשיבה כשאתה שאלת, זה כנראה אותו דבר, זה בדיוק מה שהוא שאל. בדיוק מה שהוא שאל. שוב פעם, בגלל שאנחנו פותרים פה בעזרת טורף רוביניוס, טורף רוביניוס זה לא כמו טורף חזקות רגל. מה שאת מציעה, שוב פעם, זה להתחיל, את בעצם אומרת, בוא נניח שהטור הזה מתחיל ב-n שווה 1. אז אני אגיד לך, אבל רגע, בעצם מה שאת אומרת זה, אני יכול לבלוע את זה לתוך החזקה האינטסינלית. אני לא אמרתי לך מה אלפא. אז אלפא יכול להיות אחד ועוד מה שחשבת קודם, שנייה לפני כן. שזה בדיוק כמו להתחיל את החזקה, את הטור הזה באחד. ואז הייתי מגיע לאותה מסקנה, ומגיע לעובדה שאני צריך להזיז את זה עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. אוקיי? ולכן, מהסיבה הזאת, טורי פורביניוס, אחד מהתנאים לפתרון שלהם, זה שהאיבר מסדר 0 צריך להיות סופי. כן? אז פונקציות בסל כמו פונקציות, כמו פולינומי לג'נדר שלהם זוגי ואיזוגי, אבל זה לא משנה כי הם אותו דבר בתכלס, זה פשוט עניין של... לא, אבל כשפותרים משוואה אינדסנלית כזאת, מקבלים שני שורשים, לפי, או מספר שורשים לפי סדר המשוואה, וכל אחד מהשורשים האלה אמור לתת פתרון בלתי תלוי, שהוא שני הענפים, כמו הזוגי והאיזוגי של פולינומי לג'נדר, או הקוסינוס והסין. אבל אנחנו תכף נראה שבמקרה הזה זה לא עובד, אוקיי? אבל לאט לאט. אולי, אפשר, אין יפס, לא אמור לי פוגע מפני ההתחלה של דעה. לא, ממש לא. לא, זה פונקציות עצמיות, זה עניין של נרמול. מה שאת שואלת אותי עכשיו זה כמו... זה פשוט הכפלה, אם את זוכרת שעשינו את פולינומי לג'נדר, אז בחרנו את המקדמים בצורה כזאת כדי שפולינום לג'נדר יהיה 1 ב-1 ובמינוס 1 פלוס מינוס 1 בחזקת L. כלומר, זה היה הנרמול שבחרנו. זה תלוי באיך אני בוחר את A0. אבל אלה פונקציות עצמיות. פונקציות עצמיות מקיימות תנאי כזה שאני פועל על אופרטור על פונקציה עצמית, אני מקבל למדה פונקציה עצמית, ואת רואה שהתנאי הזה אין לו שום קשר לנרמול, כי אני יכול לפעול על שני צידי המשוואה בקבוע, זה לא ישנה כלום. אז אין שום דבר שכופה עליי לבחור A0 מסוים, אני יכול לבחור אותו כרצוני. אוקיי, אז עכשיו מה שאני מקבל, אני מקבל את הטור n שווה ל-0, פלוס מינוס 1 וחזקת n, זה החלפת הסימן, אוקיי? n עצרת, m ועוד n עצרת, ואז יש לי x חלקי 2, ופה יש לי m ועוד 2n. עכשיו שימו לב, ה-n הזה וה-n הזה הוא לא, זה לא אותו n, כי עכשיו עברתי ל-n שבעצם מדלג, כן, הוא סופר רק את הזוגיים. בגלל זה מופיע לי פה שני N בחזקה. לפי מה החלטנו שבאי זוגיים זה יהיה 0? זה פעם שלישית. את מדברת על פה, למה לא הפכתי בין ה... לא, למה? אולי זה... לא, זה בדיוק אותו דבר. אם זה 0, זה המשמעות של זה. כי, אוקיי, לענות על השאלה שלך בדרך אחרת, יחס הרקורסי המדלג, נכון, הוא מדלג שניים קדימה. ברגע שקבעתי ש-A1 שווה ל-0, זה מיד אומר שכל האיזוגים הם. אוקיי, אז זה JM, זו פונקציית בסל. אוקיי? תכירו את פונקציית בסל, לא תקבלו יותר טוב מזה. לא שאלה. כן. מה קורה עבור M, אף שהוא מינוס N? n, אלפא, אלפא שהוא מינוס m. אני עכשיו מגיע לזה. טוב, אם את יודעת, בגלל שאת eager לדעת, אז נקפוץ ישר לזה.
אז המשמעות, אז מה זה JM של מינוס X? אוקיי, אני מניח M גדול מ-0. דרך אגב, מישהו אמר פה ש-M צריך להיות גדול מ-0, M לא צריך להיות גדול מ-0. M יכול להיות שלילי, זה אנגלר מומנטום, יכול להיות בכיוון הזה ובכיוון הזה. דרך אגב, זה לא נכון, אבל לא משנה, נעזוב את זה. עכשיו, אבל כאן זה בהחלט היה שאלה של האם אלפא הוא חיובי או שלילי. בכל מקרה, J של מינוס M, ואני מניח ש-M גדול מ-0, אוקיי? אז מה אני מקבל? אני אקבל סכום על N שווה ל-0 עד לאינסוף, מינוס 1 בחזקת N, N עצרת, N פחות M עצרת, נכון? X חלקי 2 בחזקת 2N מינוס M. עכשיו אני אעשה הזזה, בואו נעשה הזזה, ונגדיר... נגדיר n, q, שווה בעצם ל-n ועוד 2m. אוקיי? לא, הפוך, פחות. פחות. ואז מכאן אני מקבל ש-m שווה ל-q ועוד 2m. אוקיי? אז עכשיו מה קורה? כש-n מתחיל את הטור החזקות שלו ב-0, q מתחיל את טור החזקות שלו במינוס... לא, לא מינוס 2M, מינוס M, סליחה. מינוס M, פלוס M. אז Q מתחיל את טור החזקות שלו במינוס M, אז אני מקבל פה סכום על Q שווה למינוס M עד לאינסוף, ואז יש לי מינוס 1 בחזקת Q ועוד M, לחלק ל-Q ועוד M, עצרת, Q עצרת, וכאן יש לי X חלקי 2 בחזקת 2Q ועוד M. כלומר, הדבר הזה נראה בדיוק, נראה כמעט בדיוק כמו פונקציית בסל של JM, מלבד שני הבדלים קטנים. קודם כל, החזקה של המינוס 1, תשבו, פה מינוס 1 הוא בחזקת M, כאן מינוס 1 הוא בחזקת Q ועוד M. Okay? ש-Q זה האינדקס שרץ. הדבר השני זה שהטור פה מתחיל ממינוס M. אוקיי? אבל N זה לא Q ועוד M. N זה לא Q ועוד M. נכון? אז מה? אז איך יש שוני? לא, השוני נבע מזה שכאן לקחנו J של מינוס M. לא, אבל אמרת שיש שתי שוני בין המשוואות, נכון? כן. אחד זה הגבולות ריצה, שזה לא שוני. נכון. והשני אמרת שזה החזקה. נכון. אבל Q ועוד M זה N. זה שונה. לא יודע, זה... אני רק אומר, הדבר הזה, לא, אני מתפתה לקרוא לדבר הזה JM. אבל יש שני הבדלים שמפריעים לי, אחד זה זה, והדבר השני זה זה. אז הדבר הראשון שאני רוצה שתשימו לב, זה אתם יודעים ש-M עצרת, נכון? זה בעצם גמא של 1 ועוד M. זה אתם יודעים, נכון? לא, לא, זה פונקציית גמא. לא עשו לכם תרגול בתחילת הקורס עם פונקציית גמא? אז בואו נראה. אז פונקציית גמא, אני עכשיו אצייר לכם זה בעצם, אתם יכולים לחשוב על פונקציית גמא בתור המשכה אנליטית של העצרת. אוקיי, אז מה שאנחנו מקבלים פה, אנחנו מקבלים פה התבדרות. רגע, בואו, אנחנו צריכים לעבור. מקבלים פה התבדרות כזאת. אוקיי, וכאן יש לי את השלילי, מינוס 1, מינוס 2. מינוס 3, מה אני מקבל? אני מקבל בעצם אוקיי, מה שבעצם קורה זה שבכל המספרים השלמים 0 והשליליים אוקיי, העצרת בעצם מתבדרת
לעומת זאת, כאן, בצד הזה, זה לא מתבדר, כן? פה אנחנו מקבלים 1, פה אנחנו מקבלים 1, ופה אנחנו מקבלים 2, נגיד. זה נותן את העצרת. מה שאני רוצה לטעון זה שבעצם האיברים פה, שהם עם M, ש-Q שלילי, הם בעצם למעשה 0 לכל דבר ועניין, ולכן אני יכול להגיד שהדבר הזה שווה לסכום על Q שווה ל-0 עד לאינסוף, מינוס 1 בחזקת Q ועוד M, לחלק ל-Q ועוד M עצרת, Q עצרת, X חלקי 2 בחזקת 2Q ועוד M, אוקיי? והדבר הזה, כשאני חושב על זה, זה בעצם שווה למינוס 1 בחזקת M, JM של X. אז מכאן אני מקבל, אני מגיע למסקנה ש-J של מינוס M, X, שווה בעצם לדבר הזה. וזה בעצם בעיה בשבילנו. אתם יכולים לראות כבר עכשיו, ש-JM של X ו-J-M של X, שהיו אמורים להיות שני ענפים של המשוואה, הם בעצם תלויים לינארית אחד בשני, אז הם לא בלתי תלויים. אוקיי? למה אתה יכול להביא את הסיגמה ממינוס M ל-X? למה אתה לא יכול להביא את הסיגמה ממינוס M ל-X? בגלל שהעצרות, העצרת הזאת, כשה-A, כשה-Q שלילי, זה נותן לי פשוט אינסוף ב... מכנה וגורם לאיבר להתאפס. אוקיי, זה הדבר הראשון שרציתי להגיד לגבי פונקציות בסל, שם בכלל את שם. הדבר הבא שאני רוצה לומר, כן. את A0 קבענו ככה כאילו בשביל לנרמל? כן. את... מה? לנרמל. לא, זה, זה הנרמול המקובל כדי לקבל את פונקציות בסל מהצורה הזאת. שהטור ייראה כאילו יפה? תראה, מה זה הטור ייראה יפה? בסופו של דבר, תחשוב נגיד על פולינומיה לז'נדר, כן? אז בסוף, זה שבחרנו מקדמים מסוימים, היה לזה משמעות. כן, זה קבע בעצם את הנרמול של פולינומיה לז'נדר באחד מינוס אחד, שהיה לזה השלכות אחר כך חשובות מאוד, נניח על הפונקציה היוצרת. אז פשוט, מי שגילה ובנה את הפונקציות האלה, הגדיר את זה כך, מסיבות שכמובן, בטח גילה תוך כדי הדרך, שזאת הדרך הנכונה, ושיש לזה מבנה מתמטי נכון, אוקיי, אז אנחנו נראה בהמשך, אבל כל התכונות שאנחנו נלמד, כמו לדוגמה התכונה הזאת, היא בעצם קשורה לבחירה הזאת. אוקיי, עכשיו עוד הערה שאני רוצה להגיד, אוקיי, זה, אוקיי, אז עכשיו, עכשיו אני רוצה רגע לדבר על איך הפונקציות האלה נראות, אוקיי? אז אם אני מצייר, פה יש לי את JM של X, כאן יש לי את X, אז בואו נראה איך זה נראה, זה נראה משהו כזה. זה M שווה ל-0, אוקיי? בעצם M שווה ל-0, זה אומר שטור החזקות שלי, נכון? מתחיל ב-0. טור החזקות פה, נגיד, מתחיל ב-0. טור החזקות מתחיל ב-0, אז זה בעצם קבוע. M שווה ל-1, זה יתחיל בצורה לינארית, זה נראה ככה. אוקיי? ככה, ככה, ככה. משהו כזה, אוקיי? זה M שווה ל-1. M שווה ל-2, זה כבר יתחיל כמו פרבולה. נכון? זה יעשה משהו כזה. זה M שווה ל-2, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, לכל אחד מהפונקציות בסל האלה, אתם רואים שיש אפסים. להם אפסים. אז לדוגמה, הנקודה הזאת, אני אסמן את זה בתור טאו 0, 1. אוקיי?
או נקרא לזה אולי טאו 0, 0. זה ה-0 הראשון של פונקציית בסל 0. עכשיו אני ממשיך את זה, פה יש לי טאו 0, 1. כאן יש לי, ואז אני ממשיך, והנה פה יש לי את טאו 0, 2, וכן הלאה. באותו אופן, אם אני הולך אחרי פונקציית בסל 0, אז יש את ה-0 הטריוויאלי שאני לא סופר אותו, ואז פה יש לי את טאו 1, 0, זה ה-0 הראשון של פונקציית בסל הראשונה, אני ממשיך הלאה, והנה פה יש לי את טאו 1, 1, נגיד, וכן הלאה וכן הלאה. אז יש לי בעצם לפונקציות בסל האלה יש אפסים. עכשיו אתם יכולים לשאול את עצמכם למה אני מתעקש על האפסים האלה, למה זה כל כך חשוב לי. אז אלה בדיוק כמו פאי אן. האפסים האלה זה כמו שאני אבוא ואני אגיד לכם שאם אני מצייר לכם סינוס, נכון? סינוס של x כפונקציה של x, אז זה נראה ככה, כן? ואז אני אגיד לכם פה זה פאי, פה זה שני פאי. פה זה 3 פאי, כן? זה החשיבות של זה. מה שקורה פה זה שהאפסים האלה הם לא כפולות כאלה של איזשהו מספר רציונלי יפה כזה, אלא הם מתכווצים, הם לא בדיוק באותם מרחקים וכן הלאה, אבל עדיין יש אפסים. ולאפסים האלה יש חשיבות מאוד גדולה. אנחנו ראינו שכשרוצים לקיים תנאי שפה, האפסים האלה מקבלים תפקיד חשוב. אז זה החשיבות שלהם. עכשיו תנו לי רגע שנייה אחת לעשות לכם איזו טבלה כזאת של האפסים, שתכירו פחות או יותר. אז אני עושה, אז פה יש לי, נקרא לזה J זה האפס, ופה יש את ה-M, אז יש לי 0, 1, 2, 3, פה יש לי 0, 1, 2, 3. אז זה נגיד, זה בעצם, כל שורה פה, זה בעצם פונקציית בסל שונה. זה כאילו J0 של X, זה J1 של X, זה J2 של X, זה J3 של X, וכן הלאה, ואלה האפסים, איפה הם נמצאים. עכשיו סתם בתור דוגמה אני... טוב לכם, אז האפס הראשון בואו נוודא שזה נכון. האפסים למעלה זה כאילו מספר ההתאפסות, כאילו התאפסות יש אפסי. מה אתה אומר? ה-J, כאילו J השורה, זה כאילו המספר התאפסות. כן, מספר ההתאפסות. אז זה 5.5, 8.6, 11.8 ו-14.9, אוקיי? ואז אם אני הולך ל-1, אז יש לי 3.8, אתם רואים שהוא באמת קצת אחריו. 3.8, 7, 10.2, 13.3, ו-16.5, אוקיי? וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אז זה בעצם טבלה כזאת, יש לי ב... אתם יכולים לגלות את זה באינטרנט, אתם יכולים מה שבא לכם. זה בעצם המקבילה של הפאי אנים האלה. Okay, זה איפה? פונקציית בסל מתאפס. ועכשיו בעצם אנחנו מגיעים לאיזושהי מסקנה שאנחנו מבינים, איך הפתרון שלנו צריך להיראות. אז אני כותב, נחזור לטוף. אוקיי? Okay? אנחנו מבינים בעצם שפסאי של רו פאי ו-T, אוקיי? אמרנו שהוא משהו כמו סכום על M שווה לאפס, למינוס אינסוף עד לאינסוף, מינוס אינסוף עד לאינסוף, סכום על
כן, סכום על J שווה ל-0 עד לאינסוף, זה סכום על האפסים האלה, ואז אני כותב משהו כמו AJM, JM של KJM רו, תכף אני אסביר לכם, E בחזקת IM פאי, רגע, לא, נעשה את זה אחרת, נעשה את זה ככה, נעשה AJM קוסינוס של CKJMT ועוד BJM סינוס של CKJMT, סגור סוגריים, JM של KJM רו כפול E בחזקת IM פאי. אוקיי, זה בעצם הצורה של הפתרון שלנו. כן, זה הצורה של הפתרון הכי כללי. למה? זה פותר את משוואת בסל, זה פותר את החלק הזוויתי, וזה פותר את החלק הזמני. אוקיי? ואנחנו יודעים שה-K שכתבנו במשוואת בסל, נכון? זה בעצם X. אמרנו ש-X שווה ל-K רו. ה-K הזה, אני מזכיר לכם ש-K הוא בעצם אומגה חלקי C. ולכן פה אני יכול להחליף בעצם, במקום לכתוב פה אומגה, אני כותב CK. וזה מאוד מאוד חשוב, שהפונקציה, זה בעצם T של T, הפונקציה שכופלת, המשתנה ההפרדה שלה, מתאים למשתנה ההפרדה פה כדי לבטל אותו. אוקיי, זה מאוד מאוד חשוב שאנחנו בוחרים את זה נכון. עכשיו אנחנו רוצים לקיים תנאי שפה. שאלה. כן. יש לך גם את החלק של המינוס M וגם של M, למה תחסר רק ל-M? שוב? את שואלת על הענף, שוב פעם, על הענף של מינוס M? אז ראינו שהם תלויים, בעצם גילינו, אני מזכיר לך, ש-J מינוס M של X שווה למינוס 1 בחזקת M, JM של X, זאת הייתה הטענה שלי. עכשיו אם זה נכון, אז זה אומר שהם בעצם תלויים לינארית, אני לא צריך לספור את שניהם. עכשיו דבר נוסף, שימי לב שכאן יש סכום ממינוס אינסוף עד לאינסוף. אז בעצם הפונקציות האלה באות בזוגות, אוקיי? וזה באמת, בעזרת המקדמים האלה, אפשר לבחור פה אקספוננטים מרוכבים שונים, קוסינוסים וסינוסים, אוקיי? מה זאת אומרת באות בזוגות? זה אומר ש-JM ו-J מינוס M קשורים אחד לשני, על ידי היחס הזה. אוקיי, וזה יגיד משהו על המקדמים האלה, AJM. כי נגיד אם אני רוצה לבחור סינוס, ב-M זוגי, אז אני צריך לקחת AM שווה למינוס A מינוס M. אבל אם אני רוצה סינוס ב-M זוגי, ב-M אי זוגי, אז אני צריך לקחת AJM שווה ל-AJ מינוס M. עקבת אחריי, נכון? כן, לפי המינוס אחד בערך. אוקיי? כן. ה-KJ זה כאילו, אתה כאן סופר על ה... אני עכשיו מגיע ל-KJ, אוקיי? אני עכשיו מגיע לזה. עכשיו, מה זה KJM? אז אלה האפסים, זה טאו JM, האפסים של פונקציית בסל. איזה אפסים הם, אוקיי? עכשיו, האפסים האלה, אני יכול להגיד שבעצם KJM, אוקיי? זה בעצם tau JM חלקי A, אוקיי? וזה בדיוק כמו לכתוב, זה בדיוק כמו לכתוב פאי N חלקי L, אוקיי? זה בעצם דואג שכשרו יגיע ל-A, אז הארגומנט בתוך הפונקציית בסל יהיה tau jm, שהוא בדיוק אפס של פונקציית בסל. אם אתה גוזר את זה, הם רוצים פעמים, אתה מקבל
זה האובזרבציה שלך? כן. אתה מתכוון לאיבר מסוים בטור הזה? לא, זה טור. טור, אתה לא תקבל צ'וי. אבל אתה תבחר איבר מסוים, אולי זה יקרה. ומה עם החצי הזה? החצי הזה לא מפריע לך? הוא הופך לאפס. אני לא יודע. בכל מקרה, זה היה, איך זה נקרא? זה היה מאוד אסוציאטיבי. אנקדוטה. כן, אנקדוטה. אוקיי. כן, אני עכשיו מסביר. כי עכשיו מה שאני אומר לכם זה שבעצם, תסתכלו מה קורה כשאני בוחר פסאי של A פסיק פאי פסיק T, אוקיי? אז זה בעצם כמו לכתוב סכום על M ו-J שווה ל-0 עד ל... לא, לא. טוב, אוקיי, אין מה לעשות. זה M מינוס אינסוף עד לאינסוף, J שווה ל-0 עד לאינסוף, ואז יש לי את ה-A, קוסינוס אומגה T, ועוד B, סינוס אומגה T, וזה JM, ו-JM, והאומגה זה JM, זה JM, אבל אל תחשבו על זה. ואז פה יש לי JM של tau JM חלקי A, כפול A, נכון? E בחזקת IM פאי. אבל הדבר הזה, כן? זה פשוט JM של tau JM, שזה בהגדרה שווה ל-F. אז על ידי הבחירה הזאת אני מקיים את תנאי השפה. עכשיו, מה המשמעות הפיזיקלית של זה? בואו נסתכל. שהקצוות של התוף יהיו מודבקים, זה לא... כן, כן, אבל איך זה נראה? אז אם זה התוף שלנו, תסתכלו, אני מסתכל על המוד, עכשיו יש לי גם מודים, נכון? יש לי גם מודים אומגה, נכון? יחס הדיספרסיה, אומגה JM, אוקיי? שווה ל-C כפול, כן, tau JM חלקי A. אז אני יכול להסתכל על המודים האלה, אז לדוגמה, המוד אומגה 0,0, זה בעצם אומר בסל ה-0, וההתאפסות שלו היא בדיוק ה-0 הראשון. אז זה נראה כמו מוד שבו התוף כולו מתנדנד כאחד, עולה ויורד. בפיקים, ממש בפיקים. מה? בפיקים של הטוף, כאילו שהוא כזה עול הכי למעלה. כן, כן, בדיוק. זה מתנדנד בזמן, זה כפול איזה קוסינוס אומגה T או משהו, אבל... כן, אז זה נגיד אומגה 0,0. אוקיי? בואו נצייר עוד כמה כאלה. נמחה גם פה, בצער רב. אז יש לנו, אז באותו אופן אני יכול להסתכל על אומגה, 1,0, זה בעצם האפס השני של פונקציית בסל האפס. אז זה נראה משהו כזה. זה בעצם סיטואציה שבהתחלה הוא יורד, אז הוא עולה, ואז הוא יורד, כן? ואז זה נראה כמו מין... תכף נראה אם אתם תצליחו להבין בכלל מה ציירתי פה. וחשוב מאוד יכולת הציור. אוקיי, זה כאילו טוב שבעצם החלק החיצוני שלו, אני מסתכל מלמעלה, אז יש פה חלק שנכנס פנימה, ואז יש אפס, ואז יש פה חלק שיוצא החוצה. אתם מבינים? זה כאילו רוטט, זה כאילו האפס השני כבר, זה האפס הזה. אוקיי, אז הוא כאילו רוטט, אתם מבינים את זה? איך זה האפס הזה? זה האפס, זה כאילו טאו 1,0, לא? זה קשור לטאו, זה כאילו C כפול טאו 1,0 לחלק ל... אז זה האפס הראשון של הפונקציית בסל הראשונה. האפס של הפונקציית בסל הראשונה. טאו 0,0, טאו 0,1. כן, אבל פה קראתי לזה טאו JM, אז בואו נחליף פה, אתה צודק. 1,0. לא, אתה צודק, זה טעות שלי, 2,0, זה 0,1, אתה צודק. פשוט פה קראתי לזה טאו JM, אז נעזוב. אבל הכוונה היא שזה האפס של פונקציית בסל, האפס השני של פונקציית בסל הראשונה. ולעומת זאת,
מה? איך אתה רואה את זה? מה הנוסחה של פונקציה? אני לא רואה את זה מהנוסחה של פונקציה, אני רואה את זה מהציור הזה. את רואה? בעצם מה שקורה זה שכל אחד מהמודים דואג לשים את האפס, את אחד מהאפסים האלה על הדופן של הטוף. ואז נגיד אם אני מסתכל, נגיד בואי ניקח באמת, נגיד שפה זה A. אז מה זה אומר טאו, המוד טאו 1-0? קראנו לו, נכון? טאו 1-0. זה בעצם אומר שפונקציית בסל עושה ככה, יש לה 0, ואז היא מגיעה לקצה הטוף. עכשיו הדבר הזה מתנדנד, כן? הדבר הזה נגיד עולה למעלה וזה יורד למטה ואז הם חוזרים ככה. יש לי פה מוד, יש לי מה שנקרא נוד, יש לי אזור שבו הוא לא מתנדנד, אוקיי? לעומת זאת אם אני מסתכל על טאו, טאו 0-0, המוד הזה כפונקציה של זה רו, כן? זה רו, ופה יש לי את A, אז הוא נראה ככה. נכון, זה בעצם האפס הזה. אין איזה נוד, כאילו אין... ואין שום נוד, וזה פשוט כל הטוף, עולה ויורד, עולה ויורד, זה מה שציירתי פה, אוקיי? כמו כיפה כזאת, זה נראה כמו כיפה, זה נראה כמו כובע מקסיקני, אוקיי? ואז אני יכול, אתם יכולים לדמיין, שאם אני לוקח את פונקציית בסל השלישי, טאו, נגיד אני לוקח את טאו 3-0, אז מה זה יהיה? את טאו 2-0, ניקח שתי נודים. בדיוק, אז יהיה לי משהו כזה וכזה, ואז יהיו לי שני נודס, אוקיי? שני נודס, ועכשיו שהטוף ירעד, אוקיי? אז בעצם יהיו לי שני חישוקים, אני מסתכל על הטוף מלמעלה, יהיו לי בעצם שני חישוקים, שני אפסים, שמציינים את איפה הטוף הזה מתאפס. ויש משהו, יש ניסויים יפים שעושים, שלוקחים, אתם יכולים לפזר אבק על טוף, ואז לנגן צליל שהוא בדיוק ברזוננס עם התדר הזה, נגיד טאו 2-0, כן? שהוא בדיוק בתדר הנכון, ואז אתם מעוררים את המוד הזה, ואז פתאום רואים צורות כאלה נוצרות. אולי אני תכף אראה לכם סרטון כזה. אז זה דבר אחד, אבל יש גם מודים אחרים, יש גם מודים שהם, יש להם זווית, יש להם קלות זוויתית, נכון? מה קורה אם אני מסתכל נגיד על טאו 0-1? טאו 0-1 זה בעצם מוד שבו M שווה ל-1, אבל זה בעצם המוד הזה, אתם רואים? תקבל פאזה מסוים. אז מה שאני מקבל, אני מקבל משהו בסגנון הזה, אני מקבל מין, נגיד, שכל הצד הזה הוא שלילי, כל הצד הזה הוא חיובי. אני אנסה לצייר את זה מהצד, זה נראה משהו כזה. אוקיי? ואז זה, אם בחרתי M ומינוס M בצורה כזאת שהם יהיו קוסינוס, אז זה מצביע בכיוון X, יש כאן, אני יכול לבחור סינוס ואז זה יהיה בכיוון הזה, אבל עכשיו זה רועד, זה כאילו, סליחה, רוטט, למעלה למטה, ויש לי פה כאילו קו שלאורכו זה מתאפס. אז האמים היותר גבוהים, הם נותנים לי תלות זוויתית, ותשימו לב שברגע שיש תלות זוויתית, חייב להיות אפס, חייב להיות התאפסות באפס. וזה באמת מה שמאפיין את המודים היותר גבוהים שיש להם תלות זוויתית, שהמרכז של הטוף הוא מתאפס. למה זה חייב לקרות במודים? כי אחרת, כי אם יש איזושהי תלות זוויתית, תחשוב על זה, אם יש תלות זוויתית, לא, אתה יכול, כן, בוא נגיד את זה ככה, הנקודה באפס אין לה תלות זוויתית, כי שם אין משמעות לזווית. מה זאת אומרת הנקודה? כאילו ש... הראשית. לא, הראשית. הראשית של ה... טוב. הראשית הצירים. ולכן אפשר, לפחות מבחינה... אז נתחיל מזה. אז עכשיו, אוקיי, אולי הדבר הכי נכון להגיד זה, קודם כל בוא נתחיל מהאמים האיזוגיים. האמים האיזוגיים הם אנטי-סימטריים. אוקיי? מבחינת הזווית. ולכן לא משנה מה אתה מקבל בצד אחד, אתה צריך לקבל מינוס בצד השני. אז שם זה חייב להתאפס במרכז. ולגבי הזוגיים אתה יכול פשוט לדחוף את כל התלות ל-M שווה ל-0 בין כה וכה, אז זה לא מפתיע
אז זה פשוט ייראה זהה בשני הצדדים, כאילו? זה ייראה זהה בשני הצדדים, אבל זה לא יהיה זהה ל... כן, האמת שיש לזה תלות זוויתית אחרת, כי נגיד, אם אתה לוקח M שווה 2, אז פה זה חיובי, פה זה חיובי, אבל יכול להיות, אבל פה זה יהיה שלילי ופה זה יהיה שלילי, כי אם אני מסובב את זה ב... כן, אם אני מסובב את זה ב-90 מעלות, זה מה שאני אשמח. בגלל זה זה צריך להתאפס. אוקיי, עכשיו... מה? כן. איזה נקודת חיתוך, נכון? איזה לא נקודת החיתוך, איזה הדופן של התוכן. איזה, זה כל הרעיון. ברגע שבחרנו את היחס הזה, מה שאנחנו בעצם אומרים, זה שלפי המוד שאת מעוררת, כל מוד זה יהיה אחרת, כן? אבל הוא ידאג שעל הדופן של התוף, הוא קצת יתאפס. הוא מקיים את תנאי השפה. אוקיי, אז עכשיו מה שנשאר לנו לעשות זה תנאי אורתוגונליות ונרמול. אז כמו בפולינומי לז'נדר, אני הפעם לא אפתח שום דבר, אלא אני אתן לכם, אוקיי, אז אני רק אגיד פה משהו אחד, הערה. לגבי הפתרון הזה, נעבור לתנאי התחלה. אמרנו שפסאי דוט של רו ופאי וטי שווה לאפס, שווה לאפס, ולכן BJM שווה לאפס. תעת מתנאי ההתחלה פסאי של רו ופאי וטי שווה לאפס, שווה ל-F של רו ופאי, נקבל את התנאי שבעצם סכום על M שווה למינוס אינסוף עד לאינסוף, J שווה ל-0 עד לאינסוף על האפסים, A, J, M, J, M של K, J, M, רו, E בחזקת I, M, פאי, כל זה שווה ל-F של רו ופאי. אוקיי? אז בעצם אנחנו רוצים לעשות, מה אנחנו רוצים לעשות עכשיו? התלה. בדיוק. כדי למצוא את AJM, אני רוצה להיות מסוגל לעשות התלה. עכשיו תסתכלו רגע על המשוואה הזאת, מה הדבר הכי קל לעשות? מה הייתם עושים קודם? יש כאן שתי התלות שצריך לעשות. אחד ל-AJM. לא, לא אחד ל-AJM. לפי פונקציות עצמיות. אנחנו צריכים לכפול בפונקציה עצמית צמודה, לעשות אינטגרל על איזשהו דומיין. אז E במינוס IM. מעולה. אני טוען, כמו שאתה אמרת עכשיו, שהכי קל להתחיל מפאי. אז מכאן אנחנו מקבלים, נכון? שסכום על J שווה ל-0 עד לאינסוף, נכון? AJM. JM של KJM כפול רו שווה בעצם ל-1 חלקי 2 פאי, האינטגרל מ-0 עד 2 פאי, E בחזקת מינוס IM פאי, F של רו ופאי, D פאי. אוקיי? אז הדבר הזה, אני יכול לקרוא לזה איזשהו F טילדה של רו, ואת ה-F טילדה של רו הזה אני רוצה לפרוס עכשיו בעזרת פונקציות בסל. הבנתם את הרעיון? אני עושה את ההתלות אחת-אחת, אחת בתוך השנייה. אוקיי, ראינו את זה גם קודם, ראינו את זה כשעשינו. כמובן שעשינו קורדינטות קרטזיות זה היה מאוד פשוט, כי פשוט כל מימד היה בנפרד. אבל גם כשעשינו את ה-YLM'ים, אז קודם עושים התלה על הזווית פאי ואחר כך על הזווית טי. אוקיי? עכשיו בשביל זה אני צריך לדעת את תנאי הנרמול, אז בדרך כלל, שוב פעם אני מלמד, אני מוכיח את זה, השנה אני לא הוכיח את זה, אז אפשר להגיד באופן כללי שהאינטגרל מ-A עד B, מה? זה בגלל התלה, לא הבנתי?
צריכה להיות גם לא, עשינו הטלה. נכון? בדיוק. ממש כך. פי. הוא רוצה של M. זה כי האינטגרל מ-0 עד 2 פי שלי בחזקת IM פחות M tag פי די פי שווה לשני פי דלתא של M M tag. אז אני צריך לחלק בשתי פי האלה. אוקיי? אז עכשיו יחסי נרמול נקבל JM של KJM או כפול JM של KLM רו. כן, כל הדבר הזה שווה בעצם לדלטה LJ. זה כמובן, כאן אני מניח שאנחנו מקיימים את משפט שטורם ליוביל וכל זה, כי אם אני לא מקיים את משפט שטורם ליוביל, מה שאני כותב עכשיו זה לא נכון. כלומר, יש תנאי שפה והם טריוויאליים והם לא זה ובלה בלה בלה, כי פה כתבתי בין A ל-B, שזה גם לא במיוחד... טוב, אני אסביר לכם יותר מאוחר מה הכוונה, אבל אצלנו, במקרה שלנו, A שווה ל-0 ו-B שווה ל-A, נכון? בסדר. ואז יש לי פה שני KJM בריבוע, יש לי X בריבוע, JM tag של X בריבוע, ועוד X בריבוע מינוס M בריבוע, JM של X בריבוע. כל זה בין KA ל-KB. כשאצלנו KA זה 0 ו-KB זה KA. אז עכשיו, כיוון שבמקרה שלנו יש תנאי שפה מסוג דיריכלה, טריוויאליים, אז אנחנו מקבלים בעצם דלטה LJ לחלק לפעמיים KJM בריבוע, ואז אני לא בוחר את הדבר הזה, אז אני מקבל KJMA בריבוע כפול JM tag של KJMA. זה בעצם מה שאני מקבל. אז לסכם את זה, אני יכול לבצע את ההטלה עכשיו. אני יכול לבצע את ההטלה, אני עכשיו מיד אעשה לכם את ההטלה. אני יכול לכתוב שבעצם אני כופל את שני הצדדים פה, גם את הפונקציה הזאת וגם את הפונקציה הזאת, אני כופל ב-KLM ועושה אינטגרל. אז אני מקבל בצד השמאלי של המשוואה, אני מקבל סכום על J שווה ל-0 עד לאינסוף AJM אינטגרל מ-0 עד A דירו רו JM של K, כן, אני מקבל פה JM של KJM רו כפול JM של KLM רו. אוקיי, כל זה שווה בצד השני לאינטגרל מ-0 עד A דירו כפול רו F טילדה של רו JM של KJL רו. ועכשיו מכאן אני יכול להסיק ש-AJM שווה ל... אז שימו לב שפה זה וזה מצטמצמים, ואני מקבל A בריבוע, A בריבוע חלקי 2, אז אני מחלק, אז יש לי בעצם, זה שווה ל-2 חלקי A בריבוע J tag של tau JM, אוקיי? בלה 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 בלה, כפול האינטגרל הזה מ-0 עד A, D רו, רו, F טילדה של רו, JM של KJM רו,
ואת האינטגרל הזה, בסדר, אני לא יודע איך לפתור אותו כרגע, אבל המחשב יודע לפתור אותו, או אם אני נותן לכם F tilde של רו מסוים, אולי אתם תצליחו לפתור אותו, ואת זה אפשר להחזיר חזרה לפתרון, ופתרנו את הבעיה. זהו, מצאנו את העטוף בכל זמן מאוחר יותר. אוקיי? שאלות עד פה? לא, אז אצלנו יש לנו תנאי שפה דרכלה, אז זה אומר שהאיבר הזה מתאפס. ורק הנגזרת היא לא אפס בעצם. כן, אבל זה רק שזה בצד של האם, לא? כן, אבל אצלנו זה אפס. את שואלת מה קורה באפס. אז באפס זה מתאפס. אבל אני מסיים לא מתאפס. אז בואי נראה. אז אם M שווה לאפס, את מסכימה איתי שזה כן מתאפס? ואם M לא שווה לאפס? אם M לא שווה לאפס, את זוכרת שפונקציות בסל מתאפסות באפס. אבל יפה ששמת לב לזה. כן. למה פתחתי את זה גם ל-LM וגם ל... כאילו זה רק JM, למה יש לי עכשיו ל-LM? גם כאילו לכל אורך הדרך. מה? כאילו יש לנו JM, KJM, רו, מה זה LM? בשורה של האינטגרל. זה? לא, לא, בשורה של האינטגרל. זה? כן. ה-L? כי איך אנחנו עושים מטלה? אנחנו כופלים בפונקציה עם, נכון? בעצם J זה כמו המספרים הקוונטיים שלנו. זה פונקציות העצמיות. אז אני רוצה לכפול בפונקציה עצמית עם מספר קוונטי אחר ולעשות אינטגרל, ואז יש לי את הדלטה JL, נכון? זה כמו שאני אכפול סינוס פאי N X חלקי L בסינוס פאי M X חלקי L ויעשה אינטגרל, אז אני אקבל דלטה M N, פה זה אני אקבל דלטה L J. אוקיי, זה ממש שובר שיניים על דבר הזה. Next topic. פונקציה יוצרת. בואו נדבר קצת על הפונקציה יוצרת. כמה נשאר לי? 7 דקות? שעתיים. פונקציה אז אוקיי, אז הפונקציה יוצרת נטען אוקיי? עכשיו זה יכול לראות לכם קצת מוזר, כי יש כאן את כל החזקות מהשליליות ועד החיוביות, אבל תקעו רגע לפני שאתם מתבלבלים, קודם כל בואו נוכיח. אז אני יכול לכתוב שהאקספוננט של x חלקי 2 h מינוס 1 חלקי h שווה בעצם ל-e בחזקת x h חלקי 2, e במינוס x חלקי 2 h. עכשיו את זה אני יכול לכתוב בתור שני טורים, אני יכול לכתוב סכום על, לא יודע מה, s שווה ל-0 עד לאינסוף, איך כתבתי אצלי? לא. כתבתי q, קראתי לזה q, בוא נקרא לזה q, ואז יש לי x בחזקת q, h בחזקת q, 2 בחזקת q, q עצרת, ואז יש לי פה סכום על s שווה ל-0 עד לאינסוף, ואז יש לי מינוס 1 בחזקת s, h בחזקת s, לא,
x בחזקת s לחלק ל-2 בחזקת s, h בחזקת s, s עצרת. אוקיי? פשוט כתבתי את שני הטורים האלה. כתבתי את שני האקספוננטים האלה כטורים. ועכשיו נעשה החלפת משתנים. נבצע החלפת משתנים. ונגדיר ש-m שווה ל-q מינוס s, או u שווה ל-m ועוד s, אוקיי? אז אם אני מציב את זה, אני בעצם רואה שכש-q, מה אני רואה בעצם? שכש-q, סליחה, לא, אני רואה שכש- q שווה ל-0, אז m מתחיל במינוס s. אז אני מקבל פה סכום על m שווה למינוס s עד לאינסוף, סכום על s, טוב, זה אני צריך לשים, אני צריך לשים את זה פה, s שווה ל-0 עד לאינסוף, ואז אני מקבל פה, אז אני מקבל פה x, זה בחזקת q ועוד s, אז זה בעצם כמו m ועוד 2s, אז אני מקבל x חלקי 2 בחזקת m ועוד 2s, okay, זה דבר אחד, פה אני מקבל, זה ה-2 האלה, פה יש לי q עצרת ו-s עצרת, אז אני מקבל מינוס 1 בחזקת s לחלק ל... s עצרת, s ועוד m עצרת, אז זה נראה סך הכל מאוד מספק. למה לא התחלנו את הטור השני גם? אני כאילו מ-q. אני לא יודע על מה אתה מדבר. הטור הזה? כי עשיתי החלפת משתנה ל-q. זה בעצם החלפת משתנים האמיתית שעשיתי. אתה לא רצית לבטל את... רצית לבטל את q. זה מה שעשיתי, אתה רואה. אוקיי, אז זה שווה, פה יש שוויון דרך אגב, למי שלא הבין, זה שווה לזה. עכשיו הדבר האחרון, זה, הדבר הזה נראה כמעט כמו פונקציית בסל, נכון? וחסר עוד משהו אחד שזה h, אז מה החזקה של h? h יש לי פה, לא, זה q פחות s, q פחות s זה m, זה בחזקת m, אוקיי? יופי. אז זה נראה כמעט כמו פונקציית בסל כפול h ב-m, נראה תענוג. אבל יש לי בעיה אחת שהטור הזה מתחיל קצת מצחיק. נכון? פה כתבתי לכם את הפונקציה היוצרת שזה m מתחיל ממינוס אינסוף עד לאינסוף, ופונקציית בסל בכלל אחרת. נכון? אז איך אני עושה את זה? אז אני עושה את הדבר הבא, אני מצייר טבלה. כמה זמן נשאר לי? 3 דקות. 3 דקות זה בדיוק מספיק בשביל טבלה, אז אני עושה טבלה כזאתי, רואים שכשמי שמתעסק בפונקציות בסל הוא אוהב טבלות, אוקיי? ופה על הציר הזה אני שם את המספרים m, ופה אני שם את המספרים s. זאת אומרת s מתחיל ב-0, אז יש לי 0, 1, 2, 3, אוקיי? פה יש לי מינוס 3, מינוס 2, מינוס 1, 0, 1, 2, 3, אוקיי? ואז עבור כל S אני בעצם מתחיל את הסכימה שלי ב-M אחר, נכון? אז אם S שווה ל-0, ה-M שלי מתחיל ב-0, אז יש לי, אני אסוכם על אלה. אם S שלי שווה ל-1, אני מתחיל במינוס S, זה במינוס 1. אז אני סוכם על החבר'ה האלה. אם s שלי הוא כבר 2, אז אני מתחיל פה. ואתם כבר מתחילים להבין את הרמז, אוקיי? אז עכשיו מה שאני אומר, כרגע אנחנו כאילו חושבים על סכימה על s, ואז ה-m'ים תלויים באיפה s. ואני יכול לעשות את זה הפוך, נכון? אני יכול לסכום על ה-m'ים, ו-s פשוט תלוי ב-m. אז אני טוען שבעצם מה שכתוב פה זה לחלוטין שקול לכתוב
m שווה למינוס אינסוף עד לאינסוף, ואז s, אוקיי, s, אז אם m הוא חיובי, אני מתחיל ב-0. אם m הוא שלילי, אני מתחיל במינוס m. אז אני כותב פה מהמקסימום של 0 ומינוס m עד לאינסוף, ואז יש לי בדיוק מינוס 1 בחזקת s, s עצרת, s ועוד m עצרת, x חלקי 2 בחזקת m ועוד 2s, ו-h בחזקת m, שזה בדיוק פונקציות בסל. למה? כי אם פונקציות בסל הן פונקציות בסל עם ה-m החיובי, אז אני מתחיל את הטור ב-0, אבל אם זה m השלילי, אז אני מתחיל בדיוק במינוס m, אוקיי? אז אתם יכולים לבדוק עם מה שכתבתי בתחילת השיעור, שהדבר הזה פשוט שווה לסכום על m שווה ל-0 עד לאינסוף, סליחה, מינוס אינסוף עד לאינסוף, jm של x, h בחזקת m. אוקיי? אז בשיעור הבא אנחנו נראה איך הדבר הזה עוזר לנו, אבל כרגע לפחות הצלחנו להראות שזו הפונקציה היוצרת של פולינומיה לג'נדר, וכמו, לא, הפונקציה היוצרת של פונקציות בסל. אוקיי, אז זה נראה שבוע הבא, שבת שלום. שאלה? כן. שאלה, אני רוצה לשאול, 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 שאל